מדפסת תעשייתית שפיתחנו, שמיועדת להחליף משחטה. לשאלתך לפני כן, פה אנחנו טוענים את המדפסת הזו בתאי גזע, שאנחנו יודעים למהל לשריר ולשומן, והיא יודעת להדפיס טונות ביום. טונות? טונות של בשר מתורבת ביום. בואו נעבור למדפסת השנייה, שזה השקה העולמית שלנו, שמדפיסה דג. אוקיי, פה זו מדפסת שמדפיסה מוצר שהוא מוכן לטיגון, מה שנקרא Ready to Cook. מכיל תאים אמיתיים, אנחנו מדפיסים בו בעצם פילה לוקוס. אין עוד חברה שיודעת לעשות דבר כזה. פעם ראשונה בעולם שדבר כזה קורה. אני אומר ככה, שמה, מה שראיתם עכשיו זה דג בלי דג, בשר בקר בלי בקר. עוד מעט חלב בלי חלב, פרה. זאת אומרת שבישראל קמות חברות רבות שמתמחות בייצור חלבונים אלטרנטיביים. וזו מהפכה עולמית.